טוב, ערב טוב, מועדים לשמחה. כמו שציין ידידי אלן, קוראים לי שדי חלול. אני משמש כדובר פורום גיוס העדה הנוצרית, ואני סגן בצנחנים במילואים, עד היום במילואים, ובעזרת השם יהיו עוד הרבה כמוני בעזרת הפורום שלנו. אני רוצה לדבר ברשותכם על הפורום עצמו ועל הבעיות שנמצאות בפורום, והחלטתי לדבר בצורה של מצגת שתוכלו גם להבין על מה אנחנו מדברים. אז בהתחלה החלטנו לדבר בכמה נקודות. בפורום גיוס העדה הנוצרית יש לנו עניין הזהות הנוצרית מזרחית, שהרבה אנשים בארץ לא מודעים לה, ולא רק בארץ גם בעולם, וזה חשוב שהמון ידעו מי זה הנוצרים המזרחיים, ולא כמו שהם מוצגים היום. בני ברית, רציתי רק להבהיר, חבל שעדיין סגן השר לא נמצא, אבל אני רואה שזאב ז'בוטינסקי, שקראתי כמה דברים משנתו, הוא אמר להיות גאון נדיב ואכזר, נדיב עם בני ברית ואכזר עם אויבים. ואנחנו מצפים שזה יקרה באמת עם בני ברית, סוף סוף במדינת ישראל באמת יוכלו ליהנות בני הברית של ישראל מכל מה שמגיע להם ומכל התמיכה שמגיעה להם, כי אנחנו באמת בני קיומו בארמית, זאת אומרת בני ברית. אז ברשותך תעביר סלייד. אנחנו נדבר על העם הארמי, רקע היסטורי כללי לפני הספירה הנוצרית ואחריה, וחלק מהזהות הנוצרית המזרחית, מי היו היוונים שהיו כאן והארמים שהיו כאן והיהודים שהיו כאן לפני הופעת האסלאם והערבים, שתבינו זה הזהות האמיתית של רוב נוצרי ארץ ישראל. הם במקורות שלהם הארמיים והיווניים והיהודיים גם, ואסור להתכחש לזה. קשרים ושורשים משותפים בין הארמים נוצרים וליהודים לפני הקמת המדינה ואחריה, בני ברית בפועל ובעובדות. אנחנו רוצים, בכוונה העליתי את הנקודה, שמה שאתם רואים בפורום הזה, כמו שציין האב גבריאל, עוד 100 שנים, אולי כ100 שנים, אם חס ושלום לא נצליח, אולי יצוץ עוד דבר כזה, כי ב-1920 התחילה תנועה בין הנוצרים או הנצרות המזרחית לבין הסוכנות היהודית בכלל והיהודים על שיתוף פעולה הדדית לשמירה על קיומם, ואנחנו היום ב-2013, כמעט 90 שנה מאז, וחבל שאז לא הצליחו לבסס את זה חזק, ואני מקווה שהיום אנחנו נבסס את זה ממש חזק בשביל הקיום של שני העמים במרחב. הנוצרים בישראל, אנחנו נציג מצוגת האוכלוסייה הנוצרית, אזרחי ישראל, חינוך שגוי להיסטוריה והזהות האמיתית, איבדון עקב שיוכם למגזר ערבי, אי השתלבות נוצרים בידידי ישראל במוסדות ממשלתיים והתייחסות אליהם כערבים. זאת אומרת, לא שזה ערבי חס וחלילה מילת גנאי, אבל מה לעשות, אנחנו נמצאים בסכסוך ישראלי יהודי ערבי, ואם אנחנו מוצגים בצורה לא נכונה, אז אנחנו כאילו חלק מסכסוך שהוא לא שלנו, וזה פה אנחנו נופלים. לכן הזהות של הנוצרים בארץ חשובה מאוד, וההגדרה שלהם בתור מיעוט בצורה נכונה היא מאוד חשובה להשתלבות העדה במדינת ישראל. פתרונות, פורום גיוס העדה הנוצרית הוא רק אחד הפתרונות להשתלבות מלאה, והוא מאוד חשוב ואלמנט מאוד מרכזי. כור ההיתוך מספר 1 לישראלות שזה צה"ל, חינוך נוצרי היסטורי נכון בבתי ספר. אני רוצה להעיר אולי את עיניכם קצת, אנחנו בבית ספר לא לומדים היסטוריה נוצרית. אם מישהו חושב שבבתי ספר שלנו מלמדים אותנו על הנצרות ועל השורשים של הנצרות ועל ההיסטוריה, לא מבחינה דתית, מבחינה לאומית, אז הוא טועה. אנחנו לומדים על היסטוריית הערבים והאסלאם, וכל תלמיד וילד נוצרי שקם ולומד את הדברים האלה חושב אוטומטית שהוא משוייך לעם הזה, הערבי והאסלאמי, ושם הוא צריך להשתייך. אז לא פלא שהרבה נוצרים בארץ היום לא מבינים זאת,
ומנסים למצוא להם דרכים לדבר עם האסלאם והערבים כחלק מבני העם כאילו שלהם, במקום לדבר עם העם האמיתי שהשורשים שלו מושרשים על פיו, שהוא העם היהודי, שהוא המקורות שלו בארץ ישראל, ואנחנו חלק מהמדינה הזו לא מהיום, אלא מאלפי שנים. כאן גדלנו וכאן היינו. לא הלכנו לשום מקום, אנחנו המשכיות של אותם יהודים או נוצרים ראשונים שהיו חיים באזור הזה. וזה אחד הדברים שמאוד חשובים, משרד החינוך הישראלי בבתי הספר והחינוך להיסטוריה נוצרית. ולא פלא, היהודים והנוצרים דיברו ארמית באותה תקופה, וגם יוונית בערים הגדולות והמעורבות. אז יש כמה כנסיות שמשתייכות לזרמים האלה, אנחנו לא ניגע הרבה, ויש עוד דבר שחשוב שאתם תבינו אותו, שזה העניין של ברעם ואקרית. זה סיפור נוצרי מובהק נטו, שמנסים גורמים ערבים להשתלט עליו ולנגח בו את המדינה וגם את הפורום שלנו. מאז עליית הפורום והצגת הנושא אנחנו רואים זרמים פן ערביים, כל מיני מפלגות ערביות שמנסות למה שנקרא להשתלט על הסיפור של ברעם וגם של אקרית ולהציג אותו כסיפור חלק מנרטיב פלסטיני וערבי שהוא נוגד או נגד מדינת ישראל, לנגח בו ולהראות כמה מדינת ישראל היא גזענית גם כלפי הנוצרים. ושואלים אותנו למה במקום שאתם תנסו ותשקיעו את האנרגיות האלה בשביל להחזיר את הכפרים האלה שהם נוצריים, אתם הולכים ומתגייסים לצבא. התשובה שלנו היא דרך ההשתלבות, וביחד אנחנו נגיע לכל דבר. וחשוב שתבינו את זה שאנחנו לא ניפול, כי אנחנו לא ניתן לזה ליפול בידיים של עוינות למדינה ולנגח בהם את הפורום. זה מאוד חשוב, בגלל זה העליתי את הנקודה. בבקשה. זה ציטוט, עיבוד ומחיקת זהות ושפה, איך זה קורה. כמו שציין האב גבריאל, מאז 641 השתלטו הערבים והאסלאם מחצי ערב על כל המזרח התיכון, בשתי מלחמות, מלחמת קדיסיה בעיראק ומלחמת מה שנקרא אל-ירמוק, ומאז נפל המזרח התיכון שהוא לא ערבי בידי הערבים והוכפה על כל האוכלוסיות שהם היו הרוב אגב, אבל בעזרת הכוח הוכפה עליהם לקבל את הערביות, וחלק מהם התאסלם, חלק מהיהודים והנוצרים התאסלמו, וחלק שמר על מה שנקרא דתו וזהותו, וזה מה שאני קורא להם הגיבורים של היום, הנוצרים והיהודים שנשארו עד היום על מה שהם. תסתכלו, ציטוט של האוול, חוקר בריטי: אם רצית לבטל את קיומו של עם, תתחיל בראשונה בשיתוק זיכרונות, תבטל לו את ספריו, תרבותו והיסטוריה שלו, ואז צד אחר יכתוב לו ספרים אחרים וימציא לו היסטוריה אחרת, אז ישכח העם הזה מי הוא היה ומה הוא היה, והעולם ישכח גם אותו. זה מה שקורה, זה מצב שמתאר את הנוצרים במזרח התיכון היום, ופשוט זה המצב. אז בבקשה, אלן. רקע היסטורי קטן שתבינו על מה אני מדבר. לפני ההיסטוריה, אברהם אבינו היה אברהם הארמי, הוא משבט ארמי, מארם נהריים, אור כסדים. היהודים יצאו מהכסדים והיו הראשונים שהפיצו את האמונה באל אחד. הארמים הם הבנים של ארם, הבן של שם, הבן של נוח, שהתיישבו מפרס עד המזרח, עד הים התיכון, ומארמניה עד הגבול הצפוני של ערב, ארם צובה, ארם דמשק וארם נהריים. הם קשורים לאברהם באמצעות אחיו נחור. אשת יצחק רבקה הייתה מחרן ואחותו של לבן הארמי. יעקב הלך לחרן והתחתן עם לאה ורחל, שהם הבנות של לבן הארמי, זאת אומרת הן ארמיות והן קשורות. זאת אומרת היהודים, האבות של היהודים הם היו משורשים ארמיים שמשותפים לנו כארמים נוצרים במזרח. זה רק תחילתה של בני הברית. אנחנו עם אחד במקורות שלנו, וזה לא אני אומר, זה הספרים אומרים, זה גם אבותינו אמרו את זה, וכתוב בכל מקום שמי שרוצה בארכיון הציוני כתוב את זה, יקרא מחקרים על הנצרות המזרחית, על הנוצרים בכלל ועל המרונים, ולקרוא גם את ארכיון, מה שנקרא מכתבו של בן גוריון משנת 1949 בערך, מ-54, שמדבר על אותם שורשים. עכשיו
חלק גדול מהארמים מקבלים את הנצרות, והם נהפכים ארמים מרונים, אורתודוקסים, קתולים, מלקיתים, קלדנים ואשורים. כשאנחנו מדברים על ארמים, אני לא רוצה להיכנס לעניין של הזהות הרבה, אבל ארמים זה לא רק עדות שעדיין משתמשות בשפה הארמית. יש עדות שהיו משתמשות בשפה הארמית עד זמן מסוים, ואז הם שערבו את השפה והם הפכו לדבר בערבית. זה לא אומר שהם הפכו להיות ערבים מבחינה אתנית. זה מאוד חשוב. יש הרבה דוגמאות היום, צד"לניקים מגיעים לכאן ומדברים עברית. הם לא הפכו להיות יהודים בגלל שהם דוברי עברית. הם נשארו ארמים נוצרים. זה מה שהם, הם משתמשים בשפה הארמית וזה חשוב. לא סתם משתמשים בשפה הארמית. תעביר בבקשה. זה מפה שמראה את כל הממלכות הארמיות, מה שנקרא היום סוריה והיה פעם ארם. מה שאתם מכירים כסוריאנים, אני דיברתי עם קומרה פטרה, הסוריאנים הם הארמים, מילה נרדפת לארמים, כמו שאתם אומרים דויטשלנד וג'רמן זה אותו עם, כמו שאתם אומרים נדרלנד ודאץ' זה אותו עם, כמו שאומרים כל מיני עמים שיש להם שתי בוא נגיד מילים נרדפות, זה אותו עם, ארמים וסוריאנים. שאנחנו אומרים הכנסייה האנטיוכית סוריאנית מרונית או סוריאנית אורתודוקסית, זאת אומרת זה הכנסייה הארמית אורתודוקסית והכנסייה הארמית מרונית או כל כנסייה אחרת. דוגמה קטנה מהתנ"ך, למשל תרגום השבעים, למי שמכיר את זה, מזכיר בתוכן העברי המקורי נעמן שר צבא מלך ארם, ובתרגום השבעים היווני כתוב נעמן מנהיג צבא מלך סיריאנס. המילה ארם בתרגום העברי שזה ארמים הפך להיות ביוונית סיריאנס, זה אותו עם. בבקשה. בני ברית לפני ואחרי הקמת המדינה, רציתי להזכיר את זה בכוונה שאנחנו תבינו, זה לא חדש מה שאתם רואים כאן. הנוצרים והיהודים עזרו אחד לשני עוד מ-1860 לפחות, מקרה הראשון שיהודי דיר אל קמר בלבנון סייעו לנוצרים הנרצחים בידי העות'מאנים והדרוזים באותה תקופה שנקרא טבח הגדול, הנוצרי הגדול בהר הלבנון, ואז היה סיוע של הנוצרים במרחב ובמיוחד היישובים שגובלים בגבול הלבנון, שסייעו ליהודים נרדפים מאירופה ומסוריה, למשל מאורעות חלב, ששרפו את כתר ארם צובה, אז היהודים של אז שסבלו ברחו ללבנון בסיוע של הנוצרים, הוסתרו והוברחו ליישובים הסמוכים לגבול, כמו כפר ברעם וקליעה מרג'עיון, ומשם לסוכנות היהודית וחלוקתם לארץ ישראל ופיזורם. אנחנו רואים גם משנות ה-20 וה-30 שיתוף פעולה הדוק בין הסוכנות היהודית והנוצרים במרחב מתוך אמונה בגורל שותף כמיעוטים ושמירה על קיומם. ואנחנו רואים בשנת 37 ביקור ונאום נציג הנוצרים בלבנון, הפטריארך המרוני, שמדבר בבית כנסת של ביירות ומדבר בגלוי ותומך אישית ביהודים ובציונים בפרט, והוא מדבר ומזמין את היהודים להגיע ללבנון אם לא רוצים לקבל אותם לא בפלסטינה ובאירופה, אז הוא מזמין אותם לבוא אליהם ללבנון, וכבר נתן פקודות לשלטונות הצרפתיים לעשות ככה. ועוד פעם אנחנו רואים הסכם משותף בין הפטריארך בשנת 1947 על הקמת בית לאומי ליהודים בישראל ולנוצרים בלבנון, וכך הלאה, ויש הרבה הסכמים. בבקשה, אנחנו חבל שאין הרבה זמן, תעבור. שדה בוקר, אנחנו רואים רק מכתב של בן גוריון שמדבר על שורשים המיוחדים של הנוצרים במזרח, ושהוא אומר שצריך לחתור להקמת מדינה נוצרית בלבנון באותה תקופה, שתהיה בשיתוף פעולה עם מדינת ישראל כשני מיעוטים שישמרו אחד על השני במרחב. זה הארכיון הציוני, שהמחקר שאני מדבר עליו. כאן מה שהסברת לכם על מי ההגדרה של הנוצרים במזרח, ובמיוחד האוכלוסייה הנוצרית הארמית, וגם על מה שאמר הפטריארך בבית הכנסת של ביירות ב-1937 על תמיכה ביהדות ובציונות. הלאה. זה אותו מחקר, מי שרוצה יכול לראות את זה. זה תדריך הסברה במשרד החוץ על המרונים ומדינה יהודית בארץ ישראל. אני לא בכוונה, אני אומר מאוד, גם היה נוצרים קתולים ונוצרים יוונים, שאב נדף משתייך לכנסייה היוונית אורתודוקסית או נוצרית אורתודוקסית, וכל הנוצרים
הם היו מתומכים בהקמת מדינה באותה תקופה, כי הם מבינים וסובלים מאותם רדיפות שסבלו היהודים עוד בשנות ה-20 וה-30. אז זה המכתב, זה תדריך ההסברה שמראה בפירוש שעוד הנוצרים תמכו בהקמת בית לאומי ליהודים בארץ ישראל ובית נוצרי לנוצרים בלבנון, ושני המיעוטים ישמרו אחד על השני. תאמינו לי, כתוב שם דברים שאני חושב מעט מאוד מנהיגים יהודים היום יעיזו להגיד את מה שכתוב במסמך לוועדת יואנסקופ, כי יש פה ממש מכתב ודברים ששוללים כל דבר שבכלל קריאה של ארץ ישראל כאדמה ערבית. נמשיך הלאה, נעבור על המסמך הזה. זה מכתב של יצחק בן צבי בנושא העוול שנעשה לבני ברית באותה תקופה, שאני מקווה שדבר הזה יתוקן ובכלל לתקן את זה בשביל שנוכל לחזק את הכישורים ולהדק קשרים בינינו ולהדק אותם. כאן אני מתחיל בנוצרים בישראל. תסתכלו איך המספר שלנו מבחינת לפני הקמת המדינה או לפני בכלל היה רוב תושבי ארץ ישראל נוצרים ויהודים. היום אנחנו הגענו לאחוז אולי אחוז הנוצרים בעצם עמד על 13, כן, אני לא שגיתי, 13%, עם תחילת המנדט הבריטי 9.6, ב-1948 8% מכלל התושבים. זה סטטיסטיקה מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מספר הנוצרים בארץ עד 2008 מגיע בערך ל-153,100,000 ביחס לכלל האוכלוסייה שזה ב2% כמעט. טוב, תעבור על השקף. פורום גיוס העדה הנוצרית. הפורום ינוהל בצורת עמותה רשומה, והפורום הוקם על ידי, כמו שאמרתי, רב סרן איהאב שליין, והמטרה שלו, אני לא אקריא, אבל המטרה שלו הוא הכוונה, עידוד הנוער הנוצרי והנערות הנוצריות להתגייס ולהשתלב במדינת ישראל על ידי גיוסם לצה"ל, שהוא כור ההיתוך מספר 1, ובשבילי בית ספר מספר 1 לישראליות זה צה"ל, ואנחנו מעודדים אותם, מכוונים אותם לפני גיוס, במהלך הגיוס ואחרי הגיוס, ויש לנו הרבה מה להגיד גם מבחינת הכוונה רוחנית על ידי האב נדב. בגלל זה חשוב מאוד שיהיה איתנו גם כהן דת שיכוון את החיילים שהם צריכים את הגיבוי שלו. ותאמינו, אתם לא יודעים איזה אפקט שהוא מבקר בבסיס צה"ל שעשה את זה לפני שבועיים, איך אתם רואים את החיילים כל כך נרגשים, והמפקדים שלהם היהודים פתאום מגלים את העולם, מאיפה זה בא לנו, הם חשבו עליהם משהו, פתאום הם מגלים שהם משהו אחר. זה כל כך חשוב שיש לנו כומר וכהן דת איתנו, ואני מודה לך בהזדמנות זו האב נדף על האומץ שאתה עזרת, לא כמו אחרים שנסוגו ופחדו. הפורום, אתגרי הפורום זה הגברת הגיוס בקרב הצעירים, טיפוח מנהיגים ומנהיגות עתידית, כמו שאתם רואים אותה היום, שיוכלו לדבר בשם האוכלוסייה הנוצרית בארץ בצורה נכונה, שתוכל להנהיג אותם לעתיד טוב יותר במדינת ישראל. קיום כנסים והרצאות כמו שאנחנו עושים בכל היישובים הנוצריים, פרסום והסברה, כך שיהיה לנו הגברת מודעות גם באוכלוסייה הישראלית והעולמית, והוצאת ספרי היסטוריה נוצרית שמתאימה למורשתם, כמו שאמרתי, חיסרון בבתי ספר שאין לנו את זה היום. אנחנו משלבים 3 אלמנטים, אמרתי אידיאולוגיה, אנחנו לא שכירי חרב, אנחנו משלבים את האידיאולוגיה שזה חשוב מאוד שאנחנו בני ברית, אנחנו בני אותה ארץ וזה ארץ שלנו, ארץ הקודש, ארץ ישוע המשיח שאנחנו רוצים להגן עליה ביחד עם היהודים. והפרט השני זה, יש כאלה שיגידו אני לא מעניין אותי אידיאולוגיה, מעניין אותי פרקטיקה, רוצה להשתלב במדינה, אם זה עוזר לי אז אני עושה את זה. ויש לנו את הפן הדתי שיש לנו הרבה כהני דת תומכים במה שנקרא בשקט ומאחורי הקלעים, מתוך אמונה ותפיסה שהנצרות צריכה להשתלב בכל מדינה שהיא חיה בה ולהתרועע בתוך אותן מדינות. אם יש נוצרים בארץ הם צריכים לתמוך במדינה הזו, אם יש נוצרים בכל מקום אחר הם צריכים להשתלב באותה מדינה שהם חיים בה. האביב האסלאמי שאנחנו מסביבנו זה מייצר הזדמנות מאוד חשובה לשילוב האוכלוסייה הנוצרית.
היום אנחנו רואים בפירוש מה קורה לנוצרים במצרים, בעיראק, בסוריה, בלבנון קרה עוד בשנות ה-70, מ-75 עד 1990, חיסלו את המדינה הנוצרית היחידה במזרח התיכון, ועשו אותה מדינה ערבית ואסלאמית, ועדיין ממשיכים בהסלמת לבנון. אנחנו לא רוצים שיקרה לנו את מה שקורה בארץ, וזו הזדמנות ליהודים גם, אם באמת חפצים, לשלב את האוכלוסייה הנוצרית הזו, כי זה דוגמה חיה לפניהם מה שעלול לקרות להם, חס וחלילה, אם תיפול המדינה הזו. אני רוצה רק להגיד, המטרות ודרישות. אנחנו דורשים ואנחנו נדרוש מפורום גיוס העדה, מהפורום המשותף עם משרד ראש הממשלה, באמת שהשר, סגן השר אופיר אקוניס נמצא אצלנו, אנחנו עוד נשב איתו הרבה, שבאמת נחזק אחד את השני וניישם את זה בפועל, כי אנחנו לא רוצים רק דיבורים, אנחנו רוצים מעשים, תמיכה פעילה בשטח, ולהראות שאנחנו באמת יכולים להשתלב גם במעשים במדינה וגם בהחלטות. אנחנו יכולים לייצג את ישראל, תאמינו לי, הכי הרבה טוב בעולם מכל אוכלוסייה אחרת. הם משתמשים בנו כבני ערובה היום לנגח את המדינה, אנחנו נראה ההפך. וזה מה שחשוב, ואני מקווה שאתם גם כשגרירים ששמעתם את מה שאנחנו באמת, חשוב שתבינו, אין לנו ברירה, אנחנו כאן ביחד ונמשיך להיות ביחד ורוצים להיות ביחד, וזה מה שתעבירו הלאה לכל המדינות שלכם ובכל מקום שאתם נמצאים בו, ולחברים שלכם שככה יפיצו הלאה את הבשורה, ולא סתם אנחנו באים מנצרת היום בשביל להעביר לכם את הבשורה. אז תודה רבה ובהצלחה.